מעבר לנושא באמת של כל הסיפור של הזוועות שמתחוללות ברחובות, מדברים על מספרים מעל 12,000 הרוגים, נרצחים. יש את הנושא ההומני בצד, בסדר, ניתן לו את המקום שלו, אבל כמובן אי אפשר להתעלם מהמשולש הזה של נציבות שוק הנפט, שכל נושא ההגנה, גם על סעודיה וגם על המתקנים. האסטרטגיה בעצם היא ברורה, בא אומר מסר כזה או אחר, כמו שבאמת היה בוונצואלה, סין, רוסיה, אנחנו בעלי הבית, אוקיי? זאת אומרת, ארצות הברית באה להרתיע ואומרת, עדיין אנחנו שחקן עולמי, אנחנו עדיין פה מנהלים את כל המשחק הזה, האינטרסים האסטרטגיים של ארצות הברית עומדים אל מול עינינו גם בכוח, אנחנו לא מוותרים על אזורי מפתח, אנחנו לא נרתעים, אנחנו לא בוחלים באמצעים, וגם ידעו רוסיה וסין, שכל טעות שהם יעשו, יענה בהתאם. ראינו מה קרה בוונצואלה, וזה ממש טיפה בלב ים. אז בואו נראה מה יקרה, עכשיו זה לא אותו דבר, אבל בואו נראה מה עכשיו, תראה, אייל פה הגיע.